כל מה שאני רוצה לעשות זה לצעוק. לצעוק על זה שנרצחו פה מלא אנשים. לצעוק שעוד יש מלחמה ואת ההותר לפרסום היומיומי. לצעוק נגד אחדות מזויפת שדורשים מאיתנו בזמן שממשיכים לעשות פוליטיקה. לצעוק את הפיתות, את האובדן של מאות אלפי עקורים בלי בית שאף אחד לא סופר. לצעוק את זה אגב 134 חטופות והחטופים בשבי חמאס. תעסקו אותנו, אנחנו נמשיך להיאבק בנצוגות, מאמינות בטוב, מקוזות ההפכה, נשאו תיגרונה, נשאות דבר. בתוך המציאות, הכאות של חיינו, תהייתי דבר אחד, שאנחנו קהילה, שאנחנו נדבקות רק השנה ולא נכנות ונותנים לממשלה לחייג בינינו, יש לנו כוח.